We understand people who object to the program that the government is trying to further as far as withdrawal from Gaza is concerned. But we will not agree to the type of incitement for criminal behavior against those who are responsible for the conduct of this country. טוב, אנחנו עדים בימים האחרונים, אמנם זה לא התחיל בימים האחרונים, למסע הסתה חמור ביותר. והייתי אומר, עם קריאות שבעצם מכוונות למלחמת אחים. אני רואה את הדבר הזה בחומרה רבה מאוד. אני כמובן חושב שאותם איומים על קציני צה"ל ועל אנשי מערכת הביטחון זו תופעה חמורה ביותר מאין כמותה. ואני אומר, תשאירו את הצבא מחוץ לעניין. אי אפשר לערב אותם, להסית נגדם, לאיים עליהם. ואני רוצה לפנות כאן הן לשר הביטחון והן לשר לביטחון פנים ואל כל אחד מכם, כי לא נשמעים קולות רבים מדי גם מתוך הממשלה בנושא הזה. ואני קורא לכם, לאלה שמופקדים על נושא הביטחון, לנקוט בכל הצעדים הדרושים, ואלה שאינם מופקדים ישירות, אנא תשמיעו את כולכם בסוגיה הזאת. תוציאו את הצבא ואת כוחות הביטחון מתוך המשחק המכוער הזה. Thank you.